דעת תבונות פרק עשירי, אנחנו עכשיו בסימן קוף צדיק ב' עמוד שין סמך א', עמוד שין סמך א'. בסתה דשמיה, אני משתדל היום ודאי לסיים את הספר הגדול והעצום הזה, המסכם את תורת האמונה על פי הקבלה כמובן, ובראשם נעשה אחר הלימוד סיום. והנה קודם שנשלים דיבורנו, אשאלה ממך שאלה קטנה. ממך, זה השכל שמדבר לנשמה, כן? או לא, לא זה נשמה שמדבר לשכל, כן, מבך. שאלה קטנה שאינה כל כך מסרכת, אך תשובתה בא יהיה לי לנחת. לכאורה, אני אומר לכאורה, כן? שהקטע הזה הוא בעצם תוספת כזה לסיום. דיינו שאלה שמטרידה כנראה את, את הנשמה, היא העניין של יש מאין. עניין הבריאה, אם אפשר להבין דרכה, פירוש איך יצא היש מן העין אם לא. זאת אומרת, האם אנחנו יכולים להבין בעצם את המושג הזה שמוכר גם אצל הפילוסופים החוקרים וגם קצת אצל מקובלים שעסקו בזה, האם אפשר להבין את העניין הזה של יש מאין? אני באמת בהתחלה התלבטתי באמת האם יש קשר בין הדברים, האם כאן זה סתם אנחנו, זה עניין מסוים שבעצם לא קשור בכלל ל... לא קשור בכלל לתורה, לא קשור בכלל ל... לתורה של לכל הדעת תבונות, אלא באמת כתוספת, כמו שלכאורה הנשמה שואלת. ספרים שם תביאו ספר. באמת אני אומר שיש קשר, ודאי שיש קשר, כמו שראינו את הפרק התשיעי שהוא הפרק על הנבואה, שהוא הפרק האחרון, פרק האמת האחרון, היות שכן הוא מדבר על על המראה הנבואה. ובאמת הנבואה היא זאת שמחברת לנו בין כל מה שלמדנו בתורת ההנהגה, דנו עד שמונה פרקים, אפשר להגיד, על ההשגחה, ההנהגה, התיקון הכללי וכו', ופתאום עכשיו עצרנו, סיימנו, בהנהגת המזלה, שהיא בעצם הנהגה של התיקון הכללי, של כל כלל הבריאה, ושמציל הוא פועל אך ורק לקראת זה, ושהנהגת המשפט היא רק השתלבות, משתלבת לצורך ברייתא, כמו שאומרים, לצורך הנבראים, אבל בעיקר הוא בעצם הנהגה הזאת של התיקון הכללי. מה עכשיו, הנה שהנבואה, מה זאת אומרת הנבואה עכשיו? א', לקשר את הנבואה עם עם הקבלה, שהנבואה, הקבלה היא ההמשך של הנבואה. הקבלה, מה הנבואה עוסקת כביכול, לא בעתידות, אלא בהנהגת העולם. הרי מה זה נבואה? עיקר של הנבואה זה להבין דרכי השם. דיינו, מה הוא עושה? ברא את העולם, בסדר, תודה רבה, אבל מה הוא עושה עכשיו? אז מה הוא עושה? הוא מנהיג את העולם לקראת השלמות, לקראת גילוי ייחודו. מה עם הרע? כן, בסדר. אז, אבל הנבואה היא בעצם המרכבה, יורדי המרכבה. מה זה המרכבה אצל הרמח"ל? זה הנהגה. אז יש לנו קשר עם הנבואה והמרכבה. אבל יש עוד נקודה אחת חשובה מאוד, יותר חשובה מכל מה שלמדנו, או מהסיבה הזאת שאנחנו מזכירים כעת. מה היא? בעצם מראה הנבואה. איך מצטיירת הצורה? מאיפה באה הצורה? מה השורש של הצורה? הצורה בעצם, המקור שלה, היא בכוח אחד שממציא את הצורה. הצורה היא לא צורה של פיל או של, או של אריה, זה לא סתם מקרית. היא לא תופעה, תולדה של מקרים של אבולוציה, של התפתחות, של לא. הצורה יש לה שורש במלכות. והמלכות היא מתלבשת בנשמה.
והנשמה, או מלכות, היא הגורמת בכוח הדמיון את הציור של הצורה. לכן הוא משיג את הצורה בדמיון שלו, כן, הנביא. וביד הנביא מדמה. אבל מאיפה באה הצורה הזאת? איך מתדמת הצורה הזאת? זה כוח הממציא. מה החידוש פה? החידוש הוא עצום מאוד. אין הבדל בין בריאה לבין השגחה. מה הכוונה? אותם ספירות שהם שורש לכל הבריאה כולה, שהם המקור של הבריאה כולה, באותם הוא משגיח, באותם כוח, אותם השפעות, בלשון של הממחל ושל הדעת תבונות, הוא משפיע להנהיג את העולם, להביא אותו אל השלמות, דיינו לנצחיות. וזה בעצם הייחודיות שברמחל לקשר כאן שני דברים, שהם הייתי אומר, אולי מנותקים, מעשה בראשית, מעשה מרכבה, מעשה בראשית הבריאה, מעשה מרכבה הנהגה. לא, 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 זה אותם ספירות. והנביא, היות שהכוחות האלה עוד קיימים, זה לא בהם שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם וזהו, הכוחות האלו נסגרים ונשים בתוך מגירה. לא, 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 אותם כוחות ממשיכים לפעול בשביל מה? להשלים את הבריאה, זה הנהגה. אז הנביא הוא כן משיג צורה, הנה סיר נפוח, הנה כיכר, הנה אריה, הנה אדם. זאת אומרת, הנביא רואה, אז הכוחות האלה, או השורש שלהם, הוא שורש שהוא רוחני. כלומר, הנביא רואה, כן, את השורשים של הדברים, לפני שבאים לעולם. ולכן הגם שלמעלה, אין הצורה היא עצמית לעליון, אבל בכל זאת יש כוח אחד שמעתיק, טרנספוזיציון, מעתיק מן העליון אל התחתון. זה ההעתקה הזאת של העליון, דהיינו האור, הדק, הרוחני, לצורה שהיא גשמית. הצורה היא גשמית, היא כבר גשמית, אריה זה צורה גשמית. לא ראיתם כל תמונה, ובכל זאת, ותמונת השם יביט. יש תמונת השם ואין, ותמונת השם הכוונה, הכוח הממציא את הצורה. והכוח הזה הממציא את הצורה שהוא, ותמונת השם יביט, הוא בעצם עכשיו זה הפרק האחרון. ברוך השם, עמדנו על זה, הקשר עכשיו, קישרנו. מה זה יש מאין? זה העתקה. זה המעבר בין האור האלוקי לצורה הגשמית, ואחר כך כמובן לגשמיות עצמה. זה דבר אחד. אז רואים, הנבואה היא, הפרק של הנבואה הוא שהביא אותנו ללמוד מה שנקרא כוח הממציא, את הצורה, והעתקה של ההשפעה. העתקה של ההשפעה, לנו דעתי, זה הדבר הראשון שראינו בעמוד שין נון גימל, שראינו את זה בשיעור הקודמים, שין נון גימל למטה, אחרי שהלחיק את כל העניין הזה שהצורה היא, אין צורה למעלה וכולי, אז אומר, בכל זאת סידר הקדוש ברוך הוא, יש סדר של איך הגענו לשמש, איך הגענו לא יודע, לפיל, לאריה, לאדם בסוף. אמנם יש עוד עומק, תסתכלו בסוף העמוד של שינון ג', יש עומק יותר בעניין הזה, והוא כי הנה הסדר והדרך של לקח האדון ברוך הוא להיות מעתיק. עניין ההשפעה אל עניין הצורה של התחתונים. וכמו שביארנו, הוא הפועל הרבה במציאות הנבראים האלה בכל צורותיהם. זאת אומרת, מה שנמצא בעולם, זה לא מקרי. זה לא רק שלא מקרי, זה עניין הדיומה של אשר קראו, של המן, של המלט, של המקרי. זה לא מקרי. כל דבר הוא העתק מההשפעה. כל דבר בעולם יהיה בבחינת נברא או בבחינת מאורע של זמן, הוא בעצמו העתק של השפעה. העתק השפעה. דיינו, יש משהו שנקרא השפעה, ספירה, אלוקות, ויש העתק. רבותיי, זה לא יש מאין.
של הפילוסופים. למה המקובלים לא דיברו על יש מאין, כמו שאמרתי. יש מאין זה מושג שהוא פילוסופי. הוא לא מיוחד למקובלים. וגם מקובלים לא השתמשו כל כך בזה, לא עניין אותם. דווקא הקבלה היא עוסקת בהפך, באצילות, נאצל. עד שהסתפקו בחוקרים, האם הקבלה היא לא כמו פילוסופיה מסוימת, שלא רוצה להגיד, כן? כמו ספינוזה שמדבר הטבע, אלוקות, הכוונה שבעצם מה זה אלוקים, מה זה טבע, זה אותו דבר. הפילוסופים, בפרט הרמב״ם, הרלב"ג, רבנו בחיי, וכל אלו שחקרו באמונה, הדת היהודית, אז ניתקו את העליון והתחתון. אין קשר. וכך צריך להיות. שהוא נבדל, שהוא בלתי מושג. והבריאה הזאת, אני לא יודע מה זה, איך היא באה. אז יש מאין, ויש מאין של הפילוסופים, זה רק להגיד, אני לא מתופס. בדבר שאינו נתפס. אינו נתפס. זה יש מאין. אבל המקובלים זה לא זה. מקובלים יש אור. כמו קצת באסטרופיזיקה היום. יש אור. והאור הזה, זה ההתחלה של הבריאה. הוא הנקודה. ויש נקודה בתוך החלל, מתוך הנקודה הזו השתלשלו כל מיני עולמות. מי מדבר על ישעים בכלל? אריזה מדבר לשמיעי? לא. מדברים רק על המשך, המשך, המשך. נכון, יש אצילות, זה אלוקות. בריאה זה לא אלוקות. אז מה יש? יש חשמל מפריד ביניהם. צדק, כך אומר הרי הקדוש, כך כתוב בזוהר. יש פרגוד. אצל התנאים, בגמרא, בחגיגה, מדברים על פרגוד. פרגוד שמפריד. מה למעלה? אני לא יודע. יש פרגוד שמפריד, אבל המקובלים דווקא בקרו את הפרגוד הזה והסבירו לנו כמה עולמות עד שאנחנו מגיעים ליש הזה שמדברים. אז אם כן, מה זה עין? מה זה יש? אם היש זה חומר, העין אני לא יודע. מה הכוונה? נראה פה הרמח"ל שרוצה להסביר מה זה העין. לא היש, היש זה החומר, כן? שמקובל אצל כולם, כן? אבל מאיפה העין הזה? וזה אני חושב, זה נקודה חשובה מאוד. אני לא יודע אם תעזור לנו להבין יותר טוב את ההנהגה, אבל ודאי שתחבר, הספר לא היה שלם בלי הבירור. אז זה דווקא בסוף ולא בהתחלה. עמוד. אנחנו בעמוד שין סמך אלף, עמוד שין סמך אלף, בסימן קוף צדיק דלת. אמר השכל, איך הקדוש ברוך הוא פועל כבר עוד דעתיך שאי אפשר לנו להשיג. פירוש באיזו דרך הוא עושה פעולתו. ואין לנו לבקש אלא על מה הוא פועל, ובאיזה סדר הוא פועל. ואשיבך על אשר שאל. כבר הרמח"ל כאן הוא לא דוחה את השאלה מה זה יש מאין. כמו אחרים היו דוחים בכלל, לא עוסקים בזה. לא עוסקים בזה. לא, הרמח"ל הוא כן רוצה להיכנס, אבל הוא רוצה קודם כל למה שנקרא לציין דבר אחד. אנחנו לא עוסקים באיזה דרך הוא עושה. הדרך שלו זה לא הדרך שלנו. אני לא יכול לדמיין דרך של הבריאה או דרך של היש מאין לפי ההיגיון שלי. אני חסר לי ידיעה שלא נותן את האפשרות הזאת להם את הדרך שלו. בגלל שאני לא אלוקים, אז אני לא מחשב אותה כמחשב אותכם. כי האדון היודע מחשב אותנו כמה הוול. אז אם כן, זה לא שייך לנו. זה לא... אז אם כן, במה אנחנו עוסקים? לא בדרך. אלא, אין לנו לבקש אלא על מה? על מה הוא פועל? על מה הוא פועל? מה זה על מה הוא פועל? כלומר, מה התכלית של הפעולה שלו? לקראת מה הוא עושה את זה? מה הכיוון שלו? טוב, הכיוון שלו זה הבריאה, הכיוון שלו זה השלמות. לא, לא. זה יותר מזה. מהו הסדר להביא
עד הסוף. כלומר, אנחנו צריכים להסתכל לא מההתחלה לסוף, אלא מהסוף אל ההתחלה. היות שאני יודע את הסוף, אז אני צריך ללמוד את הסדר להגיע אל הסוף. אני לא יכול לדעת מה שנקרא ראשית המחשבה. מראשית המחשבה, אלא ביחס לסוף, אני יודע מהו המהלך שמביא אל הסוף. הבנתם? אז אני צריך לברר את הסוף, ומהו הסדר שמביא אותי לסוף. באמת הרמח"ל, כמו בהיגיון, בתורת הלוגיקה של, של, של הרמח"ל, וכל ה... שעסקו בהיגיון, הם בעצם דיברו על הסדר, והסדר הוא בעצם, זה, זה מה שמאפשר לך להבין. לכן הרמח"ל בקלה פתחי חוכמה אומר שאדם קדמון, זה הסדר הראשון שהוא סידר להוציא את כל העולמות כולם. זאת אומרת, הסדר הוא, הוא אדם. אבל אצלנו, מה זה האדם הזה? זה השלמות, זה אדם של עולם הבא. זה הכוונה, זה הנצחיות, זה אדם שחי כל הזמן עם הקדוש ברוך הוא. כלומר שהוא, יש לו השגה מי זה המעציל ומשיג אותו באמת, הוא מתדבק בו באמת, והוא כמוהו כביכול, מבחינה הזאת שהוא לא נפסד, שהוא עכשיו, אבל האק הזה אצל הרמח"ל, זה הסוף, זה לא התחלה. מבחינת ההתחלה אני לא יודע מה זה אק. אז הרמח"ל בקלח, וגם פה למדנו שאק זה בעצם, זה הנצחיות. אדם קדמון זה הנהגה הנצחית, זה הנהגת של העולם הבא, ויש לה הדרגה עד שמגיעים לשלמות הזאת. אז על מה הוא פועל? ובאיזה סדר הוא פועל? כן אפשר לעסוק בסדר הזה. הנה, החומר הזה שחידש, חדש הוא חידוש גמור, שחידש האדון ברוך הוא בכל תואר נשגבה. כאן בעצם צריך להתרכז מאוד מאוד, שפה בעצם יש כאן עומקות גדולה מאוד, שאני לא ראיתי כמוה בכל הספרים שעוסקים בעניין הזה של יש מאין. שמי שמתבס את הראש לא תבס כלום עכשיו. זה באמת, זה נקודה עצומה מאוד שהרמח"ל רוצה להסביר לנו. החומר הזה שחידש, עמוד שין סמך ב'. החומר הזה שחידש, חדש הוא, חידוש גמור. כלומר, אל תחשוב שהוא קדמון. מה זה חידוש? הוא לא קדמון, הוא לא נמצא אצלו. איך הוא נולד? איך הוא נולד? איך הוא נוצר? זה מה שאנו רוצים לעסוק. אבל קודם כל, אתה צריך לדעת שהוא חדש. הכוונה, הוא לא קדמון. הוא חדש, חידוש גמור, שחידש אותו האדון בכל תואר נשגבה, שאי אפשר להבין איך חידשו. אמרנו כבר את המילה איך. אנחנו לא יודעים באיך הוא עושה את זה. כן? אנחנו לא מבינים איך הוא עושה את זה. אבל אנחנו יודעים שכן הוא עושה דבר כזה, את היש מאין, ובאיזה סדר הוא עושה את זה. אבל דבר בטוח שהוא חידוש גמור. הנקודה היא, לפני שנמשיך, מה זה החומר אצל הרמח"ל? אז באמת, בקלח פתחי חוכמה, החומר, אני אגיד את זה עכשיו, אבל אחר כך נברר את זה. החומר הראשון זה עולם הנקודים אצל הרמח"ל. זאת אומרת, זה לא החומר, זה לא העץ. היש, דנו, היש זה דבר מין שאינו מינו. היה עד עולם הנקודים, מה שנקרא מין אחד של אור, סוג אחד של אור, שאני יכול לקרוא לו אלוקות, גמורה, ופתאום מתחדש משהו, השפעה, שכוללת את הצורה של הגשמיות. עוד פעם, יש שני סוגים של השפעות. יש השפעה אחת שהיא נשגבה, שאין בה שום צורה, ויש השפעה, ואנחנו עוד נמצאים בהשפעות, דנו בספירות, אלא שכוללת בה דבר חדש, דנו, כאילו אני חושב עכשיו על תפוח. המחשבה הזאת שאני יכול לחשוב על הר, או על תפוח, או על אריה, זה מחשבה שהיא לא מחשבה ראשונה. המחשבה הראשונה, אין תפוח ואין אריה. יש מחשבה, אני יכול להגיד, שלמות. אבל
אין ביטוי לשלמות הזאת בשום צורה של גשמיות שאני מכיר. בסדר? אבל יש צורה שכן קיימת עכשיו. הצורה הזאת, איפה היא נמצאת? היא לא נמצאת באינסוף. היא לא נמצאת בכל מה שנמצא למעלה מעולם הנקודים. מה שנקרא אק. אבל בשלב מסוים, כן יש שבירה. כלומר, האור הזה, הוא כולל משהו, אתם מקובלים, לקרוא לזה כלי. הכלי. דיינות, משהו שיחיל, משהו שיקבל. זה דבר כבר חדש. אבל רק בציור המחשבתי, זה לא ציור, הכוונה הוא מקור, אבל מתי התחיל? אז הרמח"ל בעצם אומר, החומר הראשון, זה לא היש, מה שנקרא, זה לא העץ, אבל צריכים להבין בעצם, אז עד מתי הקבלה יש, זה תורה ארוכה. אז עד מתי יש עין, דיינו לא נתפס, וממתי אני כן יכול להשיג משהו. אז החומר פה זה הצורה. החומר פה בבחינת הצורה, לפורם, הצורה, הכוונה, כבחינת השורש של החומר. צורה כשורש, זה מה שהזכרתי בהתחלה של השיעור שלי, מה שרואה הנביא, זה המראה הנבואה, זה הצורה. המלכות היא הספירה האחרונה, והיא המולידה את זה, היא הגורמת, היא הממשיכה את הצורה הזאת. נמשיך. אמנם באיזה סדר פעל לחדש אותו, וזה נוכל להבין, שכבר אין אנחנו מבינים בזה, אלא דרגת הפעולה. כי הנה עשיית החומר הזה שעשה ודאי היה קדום בחוקו יתברך שאוכל לעשותו. תשמעו טוב. עשיית החומר הזה, דיינו שהוא, החזל אומרים למשל, וגם בסדר יצירה מוזכר, הכל מן האפר. אפילו גלגל חמה מן האפר. מה זה אומר? כאילו האפר זה האטום, כן? זה לא האפר שיש לנו. האפר זה חלקיק. אז הכל מן האפר. הכל מן האפר, הכל מן האפר, והאפר הוא בעצם, הוא ראשית החומר, הוא הראשית. משם אז נולד המים, למשל מישהו אחר אמר, לא, הכל מן המים, הכל התחיל מן המים, לא התחיל מן האפר. דיינו, מהו החומר הראשון שהכל התחיל בו? היום ודאי זה לא המים, זה ודאי זה אטום, זה הדבר שהוא לא זה ולא זה ולא אפר ולא שום דבר. וגם באטום הזה יש כל מיני פלפולים. אבל לא חשוב, חזל כבר אמרו, הכל מן האפר, אפילו גלגל החמה. אבל האפר, בוא נניח שהאפר הזה, החלקיק הזה, זה נקרא חומר. הוא המולקולה הראשונה שממנה ייבנה הכל. אומר כאן רבנו שהחומר היה קדום בחוקו. לא חד ושלום בו ודאי, נגיד ברצון הזה, או יותר נכון בחוק שגזר. זאת אומרת שכשאומרים חוק זה כבר צמצום, גזר. מה שנקרא אצל הרמח"ל, הגזרת הרצון. יש הרצון האינסופי, שזה האינסוף, ויש גזרת הרצון, שהוא חוק שקבע לו. זה גזרת הרצון, זה לא שייך לו, כמו שאני גוזר על עצמי לא לאכול בשר. סתם, כן? אז אני גוזר. זה לא שאני לא יכול. אני גזרתי ככה. אז גם הוא גזר מה שהוא גזר. וזה נקרא חוק. זה נקרא גזרת הרצון. זה לא הרצון. הרצון זה הבלתי תכליתי. אפשר להגיד הרצון התכליתי. אז יש בו חוקים שהוא רוצה בהם, רוצה את האדם. הוא רוצה את השלמות, הוא רוצה להתגלות, הוא רוצה וכו' וכו'. הכל פנים, גם החומר, הוא נכלל בחוק. היה קדום בחוקו. התברר שאוכל לעשותו, ושהיה עתיד לעשותו, כי לא נוכל לחשוב בו, התברר שהוא תוספת או שינוי כלל. כלומר, אם לא תאמר את זה, תגיד חדש, חדש. זה נראה כאילו סתירה ממה שאמר. בהתחלה אמר שהחומר הזה הוא חדש. מה זה חדש? שאין לו שום זכר. לא נכון. לא אמרתי שאין לו שום זכר. זה רק כמות שהוא, אבל כחוק. הוא כן נמצא, כחוק,
החומר הזה נמצא. כאילו אני אומר לכם עכשיו, יש חוק האריה, או חוק השמש, או חוק הלחות, חוק המים. אני לא יודע מה זה חוק המים, אבל בוא נניח שיש משהו כזה, חוק שממציא את המים. החוק הזה הוא לא חדש. למה? אם תגיד זה חדש, או, אז הוא, יש דבר שאין בו, אז הוא לא כל יכול. רבותיי, פה זה סכנה גדולה. אנחנו מגיעים, מה שנקרא אצל החוקרים, אנתרופומורפיזם. אנחנו מגיעים למצב של יש בלבול בין האלוקות לטבע, וזה סכנה גדולה. מה שעשו, לא מקובלים. הפילוסופים כמו הרמב״ם וכמו הרלב״ג וכמו... הם הפרידו, אמרו, זה בלתי נתפס, יש עין ויש יש. איך? מה הקשר? אפילו סדר לא מדברים. כאן אומרים שאני לא מבין, אבל סדר כן אני מבין. סדר הדברים כן אני מבין. אבל איך הוא עשה את זה, אני לא אבין הפעם. זה רק ספקולציות. אבל למה? בגלל שלא דרכי דרככם, לא מחשבותיי מחשבותיכם. אנחנו לא חושבים אותו דבר. תבנו מכונה ואני בונה משהו אחר. תעשו בריאה ונראה. טוב. בינתיים, עוד לא הגענו, כן, לאיזה, כנראה בסוף אלף השישי, אז אדם כמעט יגיע להשגה הזאת, אבל העשיית, עוד פעם, היה קדום בחוקו, שאוכל לעשותו, ושהיה עתיד לעשותו, כאילו נוכל לחשוב בדבר שום תוספת, שינוי כלל שיתחדש איתו עניין מה שלא היה לו, אלא היה קדום ברצונו שיעשה החומר הזה. תשמעו טוב, הרמח"ל כאן שוקל כל מילה, היה קדום ברצונו שיעשה החומר הזה. היה קדום ברצונו שיעשה, למה כל העתיד הוא נמצא כבר. אמנם זה אינו נקרא אפילו את העולם בכוח, זה לא פוטנציאל. למה? הבעיה של הפילוסופים היו אומרים, אז הטבע הוא נמצא בפוטנציאל באלוקים, אז אם כן הטבע יצא מן האלוקים, כמו אישה הרה שמולידה, אבל אז אם כן, החומר הוא אלוקי. אז מגיעים לאיזה מקומות נידחים בעולם שכן לומדים את זה, וזה עבודה זרה באמת. להגיד שיש דבר כזה, אלא זה לא נקרא בכוח. החוק הזה, זה לא נקרא פוטנציאל. החוק הזה שקיים ברצונו הוא לא נקרא פוטנציאל. למה? כי אין יחס בין פשיטותו התברך ובין ברואיו. הרי הוא אור פשוט. אור פשוט, הכוונה לא מורכב. ובדבר שבשאינו מינו, מין בשאינו מינו, זה לא מין בשאינו מינו, והחומר זה אינו מינו. ואיך האמין יכלול אינו מינו? אי אפשר. הוא אור פשוט. ואין יחס בין פשיטותו לברואיו. או יש יחס, כמו שכותב בדרך השם, עם המלכות, עם האדון. לא עם ההוויה, יוד כבבקה, אבל עם אדנות, שהיא המלכות, בבחינת אדון, יש לנו יחס איתו. בבחינת מה שנקרא התגלות מסוימת שלו, אז כן יש יחס. אבל יחס עם עצמותו, מציאותו, רצונו הבלתי תכליתי, כל זה אין יחס. אבל יש יחס מסוים במדרגה אחרת יותר תחתונה שנאצלת ממנו. בוא נלך לאט. בשלב זה אין יחס בין פשיטותו בין ברואיו. וכל התוארים הנופלים בברואיו, זה כל מה שאני יכול להגיד בברואים שלו, נברא, נולד, לח, חם וכו'. כל הדברים האלה אינם נופלים בעצמותו יתברך כלל, רק שרצה לחדש ממש החומר הזה, אז חידש מיני השפעות ממנו. מזה השפעות? זה הספירות. חידש הספירות, שהן השפעות, שיש בחוקם, שהיה בחוקם, ממש להוציא החומר הזה, ויש להם יחס לחומר הזה. כלומר, היחס, היחס של האלוק, של החומר עם האלוקות לא קיים ממש, אבל באמת יש יחס, יש יחס בין ההשפעות שנולדות ממנו לבין החוקים, ויש להם יחס לחומר הזה, כאילו חודשו לה כשיעור
אלא, סליחה, כי לא חודשו, אלא בשיעור הגון, להוציא החומר הזה. אז עוד פעם, ההשפעות שמתגלות ממנו, הם גם כן חידוש. השפעות הספירות הם גם כן חידוש. אבל רק מן השפעות האלה, רק מן השפעות האלה, כן יוולד ממש העניין הזה של החומר. לאט לאט. עצמותו, פשיטותו, אין לנו השגה. שלב ב', רצון. רצון לברוא. רצון להנהיג. רצון להשלים. כל זה ברצון הזה, כן יש בו חוק, שיהיה בו החוק של החומר, הכוונה שכן מצטייר בו העניין של החומר. ויש יחס בין החומר עם ההשפעות, עם הספירות. אבל באיזה ספירות הרמח"ל מדבר? ספירות של אדם קדמון? בקלח, באמת, בספירות של אורות הנקודים, מה שנקרא ספירות של העיניים. בספירות שנצלות מן העיניים, דיינו אורות הנקודים. בכאן, כן יש. הרמח"ל מעמיד את תחילת החומר, בבחינת החוק, בנקודה הזאת. אבל אל תחשבו שכל הספירות, למה? יש מחלוקת גדולה. האם הספירות זה דבר שהוא חדש או קדמון? האם יש בתוכו ספירות, בתוך האינסוף יש ספירות, ועכשיו זה רק מתגלות וזה נקרא הצילות? או לא, הספירות הן חדשות. כבר דיברנו על זה הרבה פעמים, והזכרתי לכם את הרמ"ק, פרק שלם בפרדס רימונים, שהוא קרא לזה בדרך אחרת, האם הספירות אלוקות, האם זה אור או כלים, אורות או כלים, או מה שנקרא עצמות וכלים, או אלוקות וכלים. באמת יש מחלוקת בין הראשונים, המקובלים הראשונים. מסקנה של הפרדס, שגם היא מסקנה של הארי הקדוש, זה גם אורות וגם כלים. דיינו בספירות יש אלוקות, אבל יש גם כן בחינת כלים. איפה התגלו הכלים? ממש. בעולם הנקודים. רק שם התגלו כלים בפני עצמם. זאת אומרת, כלים זה לא חרסינה, כן? זה לא זכוכית. זה לא ברזל. כאן זה אורות מסוימים שכוללים בהם חוקות הבריאה. זה נקרא כלי. הכוונה שיהיה בעולם הזה איש ואישה, שבעולם הזה עץ דוב דבן ועץ אפרסמון, זה נמצא באורות האלה. מה שאין כן בספירות הקדומות, אם אפשר לומר ככה, בעצם לא קיים שום דבר מעניינים האלה שאנחנו מדברים עליהם. לכן הבריאה איך תהיה בסוף, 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 בלפה עשירי או התשיעי, אין לנו מושג. אין לנו השגה איך תהיה, בגלל שמתקרבת עכשיו לבחינה הראשונה של למעלה מן יצירת החומר. לאט לאט. האור הפשוט לא כולל בו שום דבר ושום יחס לצורה של התחתונים. מתי כן מתחיל האפשרות הזאת שתיוולד או שתימצא הצורה? זה בהשפעות. איזה השפעות? ספירות. כאן הוא לא מסביר איזה ספירות, אבל זה הנאצל ממנו, האורות שנאצלו ממנו, שאמרנו שזה כנגד עולם הנקודים, ושם כולל את הכלים, הכוונה את הבחינת הכלים. זאת אומרת, החוק הזה של ממציא הצורה. ואומנם שין סמכה, או בסימן קוף צדיק דלת, באמצע עכשיו, סימן קוף צדיק באמצע, ואומנם ההשפעות האלה כבר הודעתיך, שהן מיני ההשפעות ההולכות בסדר הדרגה. עכשיו, בתוך ההשפעות, יש מיליונים של השפעות.
יש מן האורות השערות של אדם קדמון, אוזן, חותם, פעיניים, אצילות, ובתוך אצילות יש עתיק, עריך, אבא, אמא, ובכל מדרגה, מדרגה יש השפעות. אחר כך של עולם הבריאה, שהוא הנשמות, שזה ייצור דק מאוד, אחר כך יש המלאכים, שעוד ייצור דק, אחר כך הגשמיים. בריאה יצירה עשייה. אבל זה הסדר. בעצם, כמו שמה בהתחלה, במה אנחנו עוסקים בקבלה? בסדר הדברים. בהשתלשלות. או בהנהגה, כמו שלמדנו. אבל, איך הוא עשה את זה? עד שנברא מה שנברא, זה אנחנו לא יכולים להשיג. אבל איך הסדר, הייתי אומר, אז איך הוא, הסדר, כן אנחנו משיגים אותו. על כל פנים ההשפעות הולכות בסדר הדרגה, מהכי קרוב אל האינסוף, להכי קרוב אל התחתון, אך לא תיקרא סיבה קרובה אל החומר. הזה, לנו העץ וכו', בתכונתו כאשר הוא, כי אם המין האחרון והפחות שבכל ההשפעות. זה מה שלמדנו בקטע האחרון, בקטע של הנבואה. המלכות. המלכות היא המדרגה האחרונה. ורק בה נמצא חוק. לכן גם האורות העיניים אצל הארי הקדוש נקרא בן דסג, המלכויות. המלכויות של האורות העיניים. המלכות. דיינו בבחינת הכלים, בבחינת המדרגה האחרונה שמתגלה בפנים העילונים. אם אפשר לצייר שבהתחלה היו אורות השערות, אחר כך האוזן, החותם והפה, אחר כך מהו האחרון, האחרון, האחרון. העיניים, גם שם אפשר ללמוד את זה, כמו שאמרתי, יותר למטה. על כל פנים, כל מה שנמצא מלמעלה, למעלה, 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 דיינו, למעלה מהמלכות, עד הכתר, ובכל העולמות העילונים, כל זה זה נקרא אלוקות. זה מה שהזכרנו לפניכם, השאלה של הרמק, האם הספירות הן אלוקות, או נפרדים, האם זה אורות או כלים, עצמות או כלים. כל הספירות הן בבחינת עצמות, בבחינת אורות, בבחינת אלוקות. אבל רק מדרגה אחת, שהיא כוללת את החוק, החוק. להוליד את הצורה. החוק להוליד את הצורה. בקלה זה נקרא חוק הממציא הצורה. החוק הממציא את הצורה, זה מה שרואה הנביא, זה מראה. זה מה שמתלבש, זה השכינה. המלכות זה השכינה, מתלבשת בנשמה שלו. ויודע את הקדוש ברוך הוא דרך זה. דרך חידות שיכולים לקבל צורות וכו' וכו'. של אדם, של אריה, של סיר נפוח הרבה. וכו'. אם כן, נעזור לעניינו. ונמצא שמאז חודשה השפעה הראשונה, אבל החידוש של הרמח"ל, לא רק בהשפעה האחרונה, דינו הספירה התחתונה, יש בה כלי, יש בה כוח חוק של עשיית חוק, לא החומר, אלא חוק. אני מדגיש הרבה פעמים את החוק. שלא להגיד שהכל, שנמצא בכוח שם החומר חד ושלום, זה לא בכוח, החוק זה לא בכוח. והוא כך עשיית החומר. אני חוזר, שמאז, החידוש כאן, מהכתר, שמאז חודשה השפעה הראשונה, כבר יש בחוקה עשיית החומר הזה. ונקרא שהחומר הזה כלול בה. למה? בגלל מי עד שיש השפעה, יש משהו שהוא חיצוני אליו. שהולך להתפשט לחוץ, אז יש בה, כי בחוק עניינה הוא. אבל, הכלי לא התגלה, הצורה לא התגלתה, רק בסוף, אחרי הדרגה ארוכה, השתלשות ארוכה. כי בחוק עניינה הוא, ולא התחדשה אלא בעבורו, אלא בעבור החומר הזה. כלומר, מההשפעה הראשונה, הרצון שלו הוא לגלות את החומר ואת כל עניינו, החומר הראשון הכוונה כולל את כל הטבע, וכבר מהתחלה, אבל החוק הזה הוא בלוע, מה שנקרא כלול, ואין בו זכר כלל. בלשון של אריזל, למי שלמד קצת בכתבי אריזל, יש שאלה, אם בסערות יש כלים,
שערות של אקש כלים? לא. למה? לא מוזכרת אות. דיינו יוד, ה, ו, משהו. באוזן, יש כן כלי. לא, אבל בלוע, רחוק מאוד מדינו חוק, כן כזה. בגלל שהספירות האלה שנקרא ספירות של האוזניים הם דקים מאוד, וזה נקרא בעצם שנכלל בו הכלי לגמרי, כמו שלמדנו. מתי כן מתגלה הכלי? בפה. ויאמר אלוקים יהיה אור. אז אפשר להבין הדיבור, הקשר בין הדיבור לבין ההתגשמות. שהרי הוא אמר ויהי. הדיבור, אם כן, האותיות, לברב, כן? האותיות, זה השורש של החומר. זה השורש של החומר. אז הקבלה מסבירה יותר ממה שכתוב בתורה, ויאמר אלוקים, מה זה ויאמר אלוקים, ויאמר אלוקים, תצ'ארס דשא, הדיבור מוליד? כן, כן, כן. הקבלה מעמיקה יותר, כמובן, שזה האותיות, הם הצורה. הם סוד הצורה, כמו שלמדנו, חסד, דין רחמים, כל אות יש לה שלוש קווים. על כל פנים, החוק להוציא, להמציא, אפשר להגיד שהוא עמוק מאוד, או הכוונה משתרש בספירות העליונות, אלא אף על פי שלא מדברים, אומר הרמח"ל, במושג של כלים, במקום כל כך גבוה, באורות האוזן ובאורות החותם, ורק בפה, אומר הרי הקדוש, אז התגלה כלי אחד, ובעיניים התגלו 10 כלים, דיינו 10 ספירות, 10 כלים, וכאן זה השורש הבריאה. זאת אומרת ששורש הבריאה הוא דווקא האורות שיוצאים מן העיניים, ונגיד, זה השפעות שמדבר עליהם כאן. זה השפעות שהם הכי קרובים, אבל השפעות הראשונות, החידוש פה, עוד פעם נחזור לדבר פשוט, השפעות הראשונות כבר כוללים במידה, דקה מן הדקה, את הרצון הזה להוליד את החומר, אבל אפילו חוק, אף אחד לא קרא לו בצורה כזאת. מעדיף להגיד שלא קיים, זה עין. כל זה נקרא עין. במילים אחרות, גם הספירות זה עין. הרי היש מעין, היש מדבר שעוד לא נתפס, אבל מתי אנחנו כן אומרים שנתפס? מהו הנקודה שנקרא כבר יש? יש משהו, מהו היש? הרי היש למקובלים זה לא היש של הפילוסופים, זה לא העץ, זה לא היש שלהם. היש זה כבר שמתחיל כבר להתגלות משהו. מה זה המשהו הזה? האם זה החוק? ולכן זה מה שנקרא הכבוד שלו או המלכות שלו. נראה, נלך בהדרגה גם אנחנו. ונקרא שהחומר הזה כלול בה, הכוונה בהשפעה הראשונה. כי בחוק עניינה הוא, ולא נתחדשה ההשפעה הראשונה, אלא בעבור החומר שעתיד לצאת. אך היא עדיין סיבה רחוקה. ואני לא יכול להגיד איזה סיבה של החומר. זה סיבה רחוקה, שהיא מולידה דברים אחרים שאני עוד לא מכיר. בעולם הבא אני אכיר אותה מה הסיבה שם. אבל בכל זאת היא מכוונת את עצמה להוליד. בהשתלשלות את החומר שמדברים עליו, כי עניינה יותר נכבד ומעולה ממה שמצטער למצוא את החומר השפל. כלומר, זו מדרגה כל כך גבוהה, שהיא כל כך רחוקה מלהוליד חומר, שזה שטויות לדבר על חומר אצלה. זה לא שייך. אפילו מלאכים, אפילו נשמות, זה עוד דקה מן הדקה, זה לא שייך. אבל בכל זאת, היא מכוונת להוציא עוד מדרגה ועוד מדרגה, הדרגה, זה מה שדיברנו, ההדרגה הזאת. עכשיו, אם ההשפעה הראשונה היא לא סיבה קרובה, היא סיבה רחוקה, מה עם ההשפעה השנייה? נגיד החוכמה, כן? לכאורה החוכמה יותר קרובה, כתוב בראשית, ב', זה מדרגה שנייה, בראשית בחוכמה, ברא אלוקים את השמיים והארץ, לפי הזוהר. זאת אומרת, מדרגה שנייה, אבל איזה חוכמה? אריזה לומר גם אורות העיניים נקראים אורות החוכמה. אבל זה לא החוכמה, זה מלכות של החוכמה. למה העיניים זה נקרא עיני העדה? בעץ חיים אומר שהעיניים זה עיני העדה, וזה חכמים. ולכן ההסתכלות וירא אלוקים, זה הבריאה.
הוויה. זאת אומרת, הוא מצייר את הרצון הזה לברוא. יש תכלית, ויה. הרמח"ל אומר, לא. היא עוד לא סיבה, קרובה ממש. היא סיבה רחוקה. בהשפעה השנית תהיה סיבה יותר קרובה אליו, של החומר. והוא קל בחוקה, וקרוב יותר נמצא עם משהו בראשונה. הוא לא אומר, לא, אבל באמת, וכן הדרך זה הולך ומתגלגל בחוקי כל ההשפעות שחידש לבעבור זאת, ומין האחרונה, שהיא המלכות, יוצא בפועל. אז הוא לא אומר, מהכוח אל הפועל, רק במדרגה האחרונה. ואנחנו לא יכולים להגיד שלא באור הפשוט, דיינו האינסוף, ולא בספירות הראשונות, יש מה שנקרא החוק בפוטנציאל, מה שאמר בכוח. אי אפשר לומר שהעולם נמצא בכוח רק במדרגה הזאת האחרונה. במדרגה האחרונה, אז החוק הוא חוק שהממציא את הצורה. זהו. עד עכשיו זה חוק ממציא חוק, חוק ממציא חוק. אם אני אומר שהספירות זה חוקים, אז בסדר, אז חוקים, אני לא יודע מה משמש לי את החוק הראשון. האמת, המקובלים הראשונים לא דיברו מה ממציא אורות השערות, אורות החותם, אורות הפה. הם דיברו רק מאורות העיניים, דנו מאורות שנקרא אצילות אצלנו. מהאצילות ולמטה. אז באצילות שהיא באמת האורות העיניים, זה האורות הכי קרובים להוציא את מה? את הבריאה תחתיה. אבל רבנו הרמח"ל הסביר תולדות, גם בדעת תבונות. הסביר מה יהיה באלף השביעי, בשמיני, בתשיעי. מה זה אלף התשיעי? אז, כלומר, אחרי האלפים שלנו, אחרי תחיית המתים, אז מתחיל הבניין של הגוף והנשמה בצורה אחרת. ואז מתקרב התקללות של הכלי בתוך האור. דהיינו, אצלנו זה נקרא הגוף בתוך הנשמה. היום הנשמה גרה אצל הגוף. מקסימום שאני יכול להגיע לשווה בשווה, עד שנשמה יגזור על האלוקים להסתלק מהגוף. אבל אני מעוטד להפסד. הגוף הזה מעוטד להפסד. אבל העתיד לבוא, לא. הכלי הוא יקלל בתוך, הגוף יקלל בתוך הנשמה, והנשמה מקיימת אותו כמו שהיה אז. כמו שהיה אז, מתי? לפני המדרגה הזו שנקראת המלכות, להשפעות האלה התחתונה. בהשפעה התחתונה, אז מה שנקרא, ייתכן פירוד בין האור לבין הכלי. ייתכן פירוד. וזה באמת מה שהיה בעולם הנקודים. בעולם הנקודים היה פירוד בין האור לבין הכלי. אבל לפני כן לא היה פירוד, ואם לא פירוד, אז זה לא סיבה. זה זיווג, התקללות, שאי אפשר לדבר על כלום. לפעמים אדם, הגוף שלו נדבק לנשמה. ואז הוא נעשה אחד. אז הוא יכול לשמוע. עם ישראל, במתן תורה, שהגוף שלהם יזדקך כל כך, אז הגיעו למדרגה, רואים את הקולות. זה הקול הממציא את הצורה. הקול המקיים את כל הבריאה. הקול שמקיים את כל הצורות כולם. זה היחס שאמרנו בין העליון לתחתון. ראו את מלכותו יתברך. מלכותו ראו, גם בראו בנים את גבורתו, שבחו והודו לשמו, ראו בנחה על הים, וירא ישראל את היד הגדולה. כלומר, היד זה המלכות, ראו את החיבור הזה, ההתעלות שלנו בעליון. היום האדם הטמבל, שהוא באמת, הוא עוסק בכל מיני דברים בעולם הזה, כל זה בגלל שאין לו את היראה. אבל היראה היא החוכמה, היא מביאה אותו לדבקות הזאת, ואז ההתנהגות שלו היא אחרת. אין חטא למסך הדעת. וזה שהיה בעגל. בעגל הזהב, אז ניתק הכלי מן האור. אז ימותו. אמרתי, אלוקים אתם. אכן כאדם תמותו. אמרתי, אלוקים אתם, שאתם יכולים להיות כמו אלוקים. הכוונה, חרות הלוחות, שהאותיות והאבן הם אחת. הנשמה והגוף הוא אחד. זה הדבקות. זה מה שיהיה לעתיד לבוא. אבל, והנביאים, הם יש להם את האפשרות הזאת. של החיבור הזה. ואז הגוף שלהם הוא לא שולט. אני, עכשיו הגוף שלי שולט, אני רואה כוס תה פה, אני רואה פה עט, אני רואה פה מיקרופון.
לא יותר מזה. אבל כשהגוף הוא נבלע, כגון חלום, כגון נבואה, אז כן, עכשיו יש ראייה אחרת. הנשמה היא בעצם הכי קרובה למלכות. זה מה שאמרנו, התלבשות של המלכות בתוך הנשמה. זה הנבואה. זה הכוח הממציא את עצמו. אז הוא יכול לראות. טוב, מן האחרונה שבהם יוצא בפועל. והנה, אך ההשפעה, אין ההשפעה הראשונה, אלא מציאות החומר הזה מושפע ממנו, התברך ביתר שאת, ממה שראוי להיות, בבחינה דקה מן הדקה. השפעה השנייה, כמו כן, מציאות החומר הזה מושפע בפחות כוח מהראשונה. המציאות הוא מושפע, כוונה ש... מדבר כאן בהשתלשלות של ההשפעות האלה, כי הרי אין השפעות אלא מציאות נמצא, מציאות הכוונה זה דבר שהוא אלוקי, משולח, רוחני סליחה, משולח ומושפע ממנו התברך, זה מה שנאצל, מושפע ממנו, והוא כולל את המציאות של הדברים. למשל, כשאנו אומרים, המים זה חסד, סתם, מים זה חסד, איזה גבורה. גבורה של מי? של מה? הגבורה, נגיד, של בחינה מסוימת, של זה, של זעיר אנפין. הגבורה, המדרגה הזאת, היא כוללת את המציאות של האש. החסד כולל את המציאות של המים, אבל המציאות הזאת, זה עוד לא בא בכוח, מה שנקרא, זה לא הפוטנציאל. זה רק האפשרות להיות. מציאות הכוונה, האפשרות שיהיה דבר כזה. האפשרות שיהיה, זה לא, אני יכול לצייר תפוח. אם אני מצייר תפוח, זה כבר, זה לא מציאות. זה כבר החוק של הצורה. אבל יש חוק שלהוליד, השורש שלו. במילים אחרות, התפוח כן יצא מהמלכות, כמו המים וכו'. אבל השורש של התפוח, מבחינת המציאות שלו, זה בתפארת. והמים בחסד. והאש, וישראל בכתר, סתם, אם אני רוצה לקטלג את כל הנמצאים. הנבראים, הם קודם כל היו בינת נמצאים, מציאות, המציאות של הדבר. המציאות של העץ היא לא בעץ. זה לא הצורה, אריסטוטל הוא אמר שזה הצורה, זה המציאות שלו, וזה טעות. וכאן יש לנו את הבעיה שאמרנו, שאי אפשר לחלק את האלוקות מה... אבל לא, כאן אנחנו אומרים בעצם שהחוק הוא נמצא למעלה, הוא נבדל והוא נפרד, והמציאות הזאת הוא המציא אותה במדרגה של ההשפעות, של הספירות, אבל הוליד אותה בבחינת הוצאה לפועל רק במלכות. בסדר? ההוצאה לפועל היא רק באחרונה, אבל ההשפעה וכל דבר יש לו כביכול, איך הוא מתקיים, כל דבר יש לו שורש במדרגה הכי גבוהה, הכי גדולה, גם בהשפעה הראשונה, ושם נמצאת המציאות ביתר שאת, אבל אחר כך המציאות הולכת ופוחתת. בהשפעה השנייה המציאות פוחתת, מהראשונה, כי הרי אין השפעות אלא מציאות נמצא אחד משולח מושפע ממנו התברך, שעד שמושפע ממנו, תרם שצא תולדתו לפועל נקרא השפעה ממנו. כמו שכל זמן שההשפעה לא מולידה, לא יכולה להוליד, אז זה נקרא שהוא רק השפעה ולא משהו אחר. ובצאת עניין ההשפעה בפועל נמצא ויעשה, נמצא מן הנמצאות תפוח או לא יודע מה, אז יקרא תולדה. ונמצא ההשפעות והתולדות עניין אחד. אך ההשפעות הן כלל השגחות תו התברך. השפעות זה המידות, זה הספירות, שהוא משגיח והוא בורא את העולם. התולדות הן הנמצאות הנולדות מן ההשגחות. אבל השגחתו היא ככל שאר ענייניו התברך, הבלתי נודעים מצד עצמם. בעצם כל הספירות שהן השפעות,
הם רק אם מזדווגים עם המלכות יכולים להוציא. כל זמן שזה, זה ירנפין שעם הספירות התחתונות, לא מזדווג עם המלכות, לא יכול להוליד שום השפעה שיכולה להוליד ממשות. כלומר, יכול להיות שיש משהו דק מאוד, אבל כל מה שלא הגיע אל המלכות, דיינו לחיבור עם המלכות, היא המוציאה, היא המולידה, היא הנקראת האם כל חי. אז עוד פעם, יש השגחות, השגחות הם, אפשר לומר, והתולדות הם דבר אחד, בגלל שהתולדה היא ביטוי של ההשגחה, אבל באמת, היא רק, כמו שאמרנו, רק מדרגה אחת יכולה להוליד. וכל השאר, כל השפעות האלה, הן בחינת סיבות רחוקות, ולא סיבות קרובות. הסיבה היחידה, והיא הקרובה להוליד את הצורה, היא רק במלכות. אבל ההשגחה, אבל השגחתו, סליחה, היא ככל שאר ענייניו התברך הבלתי נודעים מצד עצמם. כלומר, ואם תיקח את המדרגה הזאת בעצמה, שנקראת המלכות, שנקראת ההשגחה, הרי היא דומה לכל המידות העליונות, שהן בלתי מושגים, כידיעתו, זכירתו וחמלתו, כמו שאמרת, את חכים ולא בחוכמה ידיעה, את מבין ולא מבינה ידיעה, כלומר, זה לא הבינה שלנו, זה, אבל קוראים לזה בינה. אבל זה לא הבינה הידיעה שלנו, הנודעת אצלנו. אמנם היא שורש רחוק לבינה הזאת שלנו, לחמלה הזאת שלנו, שורש רחוק, אבל שם נמצאת באותה, בממד אחר, שאינם דבר חוץ ממנו. כלומר, כל המידות האלה, אבל כמו שאמרנו, לא כידיעתנו וזכירתנו וחמלתנו, אבל משגחות שמצד פעולתם נשיגם שאינם אלא המצאת הנמצאות ההם. וכאן הרמח"ל מסיים. בעצם הספירות, המידות, ההשפעות, הם השורש להמצאת הנמצאות. אז נראה כמו תרתי דסתרי, בהתחלה הוא אומר, אין יחס בין המשפיע, בין העליון לבין התחתון, וזה מה שנקרא יש בעין, ועכשיו, כן, כן, יש יחס, מבחינת המציאות של הדבר. לא מבחינת העץ, לא מבחינת המים, אלא המציאות של המים. יש מה שנקרא, אבל אני לא יודע מה זה מציאות המים, מה שנקרא מחשבה של המים. אם אני יודע עכשיו אדם חושב על מים, אני יכול להגיע למוח שלו ולראות את המים? לא. אבל באמת, זה הכוח הממציא את הצורה הזאת, גם בתחתון וגם אצל הנביא, שכן הוא רואה סיר נפוח, שכן הוא רואה עץ שקד, שכן הוא רואה אריה ושור, שהרי השור הוא נמצא. לפני שיש שור פה, זה המציאות של השור. אז כאן הרמח"ל חידש את ה, אם אפשר לומר, את המסקנה האחרונה על הספירות, שהספירות הן השפעות, אבל זה גם כן הממצאים את הנמצאות. ולא לטעות, כמו שאמרנו, יש רק מדרגה אחת מיוחדת לזה להוציא לפועל, וכל זה לא נקרא לפועל. כל זה מבחינת חוק. זאת אומרת שהנמצא נמצא אצלו מבחינת חוק, אבל לא מבחינת עוד שיכול להוציא. זאת אומרת, זה חוק, סיבה של סיבה של סיבה, זה סיבה רחוקה. או איפה יש הסיבה הקרובה, זה מה שנקצה לחכמים, ההשגחה. זה המלכות, זה השכינה. היא בעצם השורש לכל אלה הצורות. והיא בעצם שיכולה להעתיק, מדרגה שיכולה להעתיק מן החוק הזה לבין הצורה הגשמית. אבל איך היא עושה את זה? באמת כאן הוא לא מסביר, אנחנו רמזנו על זה, זה נקרא היכלות. השכינה כשנכנסת להיכל, לכן ובהיכלו כולו אומר כבוד, בהיכל, שהוא בגמטריה אדנות, שהיא המלכות, אדנות והיכל זה אותה גמטריה, שמתחברים ביחד ושם היא מולידה, כאילו
בחדר אשר הורתי אימי. כלומר, זה המקום שכן זה ההוראה, זה ההיריון. זה כן אפשר לדבר ממש על יציאה מן הכוח אל הפועל. אבל בעצם היציאה של הכוח אל הפועל לא קיים, כביכול המילה כוח היא לא שייכת א', לא באור הפשוט ולא בספירות, ורק במידה האחרונה שהיא יש לה את האפשרות הזאת כן לרדת ולהתלבש. האריז"ל קורא לזה המלכות יורדת לבריאה. המלכות יורדת לבריאה, זה כל המושג של אפשר להגיד היש מאין. אז מסקנה, מה זה עין? יש, אני כן יכול להבין, אבל מה זה עין אצל המקובלים? אצל המקובלים זה כל הספירות כולם, כל העולמות כולם, עד המלכות. אבל איזה מלכות? אז אפשר ללמוד מלכות שנקראים עולם הנקודים. ואפשר לומר, יותר פשוט, מלכות דאצילות. דהיינו, הסוף של המדרגה של העולם האצילות, היא בעצם מחברת, היא מקשרת את האלוקות לבין הגשמיות. דרך אגב, המלכות הזאת זה גם ארץ ישראל. זה גם ארץ ישראל, יש לה את אותה המידה הזאת של החיבור, כמו שכותב גם הכוזרי וכו', שהנבואה שייכת אך ורק בישראל. למה? בגלל שהיא בעצם שם שוכן. מי? השכינה. והרמח"ל גם כן במשכן העליון. מהו הסוף של המלכות? אבן השתייה, שמשם מושתת העולם. זאת אומרת שאבן השתייה היא המדרגה הגשמית, הגשמית, צורה גשמית, אבל היא בעצם הנולדת מסוף האלוקות. דהיינו, הסוף של האלוקות, כל ההשתלשות של האלוקות, דהיינו, אביה, אם אפשר לומר, או אביה, מדרגה אחרונה היא המלכות. אבל בינתיים בשלב זה אנחנו לא יכולים להתמודד. מהו הנקרא עין הזה? כשאנחנו לומדים הרלב"ג או הרמב"ם או רבנו בחיי וכל הפילוסופים היהודים, אז בדרך שאנחנו תקועים בהגדרה של העין. אבל אצל המקובלים, העין הזה, הרי הוא הריחו בו הרבה. כל משהו אלוקות, וזה אדם קדמון, וזה אורות האוזן, ואורות החותם, ואורות הפה, ואור הצילות וכו', אריך הבא, אמא עזה, ונוקבה, מלכות, והיא משם ועלה, אפשר לומר, זה ההוצאה, מתחילו את ההוצאה לפועל. אבל ההוצאה פועל הראשונה זה הנשמות. לכן הבריאה זה עולם הנשמות, קודם כל. ועולם הנשמות, הנשמה היא הכי קרובה אל המלכות, אל המלכות של האצילות. אבל היא בכל זאת נפרד. הגם שאנחנו אומרים חלק כלואה, אבל היא נפרדת. בכל זאת, כמו שאתה בקלח, היא נפרדת. היא לא אלוקות. הנשמה זה לא אלוקות. אבל היא הכי קרובה אלוקות, ואפשר לקרוא לה חלק כלואה. האמת, זה איוב, אבל זה לא המוסמך בקבלה. אבל בוודאי שמוסמך בחוכמה, ואפשר לקרוא בדרך מליצה בלבד, חלק אלוהים, זה לא אלוהות. בגלל שזה נפרד, הבריאה זה נפרד. הנשמה כן יכול להגיע למדרגות של עליות וכו', של הצילות, ולהתדבק בשכינה הקדושה וכו' וכו'. נחזור לעינינו ונסיים. שמצד פעולותם נשיא גם שאינם אל המצאת הנמצאות ההם. כלומר, הספירות, ההשפעות, שגם קורא להם השגות, הן פעולות שלו. והפעולות האלה זה המצאת הנמצאות. דהיינו, להוציא את הנמצא, ושילוח מציאות הנמצאות ההם, ועצמותם מאיתו התברך. אבל, שתי דברים. העצמות של המציאות, וההתפשטות הזאת, שילוח, הכוונה, נאצל ועד, כל זה, זה ממנו, מהרצון הזה, התברך. בדי בזה אלא ששאלת. מסקנה. בעצם, לא בכדי שהרמח"ל הכניס כאן את השאלה העצומה הזאת, הביאור שלה יש מאין, דווקא בסוף, גם ש...
כמו שאמרנו, שזה לא הייתה מהשאלה בכלל, מהשאלות הראשונות, שהיו רק על עניין של ההשגחה יותר, על הנהגת העולם, מה מטרתה של ההנהגה וכו'. ובשתי פרקים האחרונים האלה, הנבואה, והיש מאין, הם בעצם, הרמח"ל חידד לנו את תורת המלכות. גם הנבואה היא סוד המלכות. היא סוד המלכות שממציאה את הצורה בנשמה של הנביא. כמו שעכשיו הוא משפיע שעל ידו יש כל מה שנמצא עכשיו, ולא רק פעם אחת ברא את העולם והכל מתפעל אחד מהשני, לא, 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 שגם עכשיו מקיים את הצורה, וכל נבראים נמצאים אצלו. הכל נמצא במלכות הזאת. ביום שהיא בית המקדש, עניין הדיומה עכשיו, והבית המקדש יקבץ את הכבוד הזה לפי המידות העליונות, לפי המרכבה העליונה, שאומר מסכת מידות, שזה מתקבצים כל המידות העליונות במקום אחד. כי שם ציבה אדוני את הברכה. שם תהיה ברכה לעולם. אבל בשעה שהמלכות היא בעצמה, הכוונה אלא מקום שתתקדש בו, שתתגלה בו. עכשיו אפשר להבין את דברי חז"ל, מי שנכנס בית המקדש היה רואה מיד. אפילו מיכאל במשיטה הרשע הזה, גם הוא יכול לראות. וודאי להבדיל, יונה. הוא היה אדם פשוט, פעם בלך עם אבא שלו בית המקדש, אז הועל את הרגל, ופתאום התחיל להתנבות. למה? זה בית המקדש. בית המקדש, שם ממציאים את הצורה. שם נולד השפע. שם יש הפעולה של ההשפעות האלה. היום ההשפעות נמצאים בעולם אחר. דיינו משכן העליון. הוא עוד לא ירד למטה. אבל ביום שלמטה, אז עם ישראל הוא יהיה הרי של המכונה הזאת, שנקראת מלכות השם בעולם. ודאי אני משמחה בחלקי מאוד מאוד שקיבלתי ממך ידיעות גדולות ועמוקות ונשארתי מאושר, אמונה שלמה. אמונה שלמה. הקבלה זה לא חוכמה. זה לא קוסמוגוניה, זה לא היסטוריוזופיה, כל זה נכון, אבל זה יותר מהכל, זה לאמת את האמונה שיש פועל אחד, יחיד ומיוחד. פועל בכל, בכל הנבראים כולם. ודואג רק לעניין אחד, להבין. השלמות שלו. זה האמונה. שחייב כל בן דת משה וישראל להיות מאושר בהם. בשלום על ישראל. ברוך אני לעולם. אמן ואמן. אמן. תהיה שלמתו של הספר. בחודש אדר, יום חמישי בשבת אלו תדע, שנת תצד, אנחנו תשע"ה, כמעט 200, תעשו את החשבון, 280 שנה, 200, כן, 280, 90 שנה, 200, כן, 80 שנה. 277 שנה. הנה, יש לנו את הקלקולטור. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר, היא כבוד אדוני לעולם. זה הכבוד שלו. ישמח אדוני במעשיו, אבל גם אנחנו, כמו מזה שרים, כך הוא סיים, גם בדל תבונות, מסיים אותו דבר. הכבוד ישמח בנו, ואנחנו נשמח במלך. במלכות, ישמח ישראל בעושיו, בני ציון יגילו במלכה. ברוך אדוני לעולם, אמן. הדרן הלך, הדרן הלך, דעת תבונות. הדרן הלך, דעת תבונות. הדרן הלך, דעת תבונות. לא תתנשם מנן, ועד נשמינך. לא תתנשם מנן, לא בעלמא דן, ולא בעלמא דעתי. רבי חנקה שאומר, עשה כזה בצדיק.